בהיותי ישות אנרגטית, אני זוכר מעבר שזכרתי משפטים חכמים, אופן של בין שכחה לזיכרון, כאילו ידיעה, זה מה שחשוב. לא מעניין מה ועיקר הידיעה, סוף דבר, באופן מסוכם שסוף דבר, למשל, שיש דברים שטוב להיות איתם בשקט, והחכמים יודעים להתמודד איתם בשקט בלי לחשוב עליהם ולערער, אלא מספיק הידיעה הראשיתית, ומכאן ואילך אתה זה שצריך גם לדעת לשמור זאת בעצמך. וברגע שאתה יודע גם למה יש את הדבר הסופי, מה שנקבע בנוגע לאותו דבר, זה מלביש עליך חשיבה, הערכה, וברגע שאתה מערער, חושב, אתה מפנה את זה לעוד כיוונים, שיחד עם זה שאתה מפנה את זה לעוד כיוונים, אתה יכול לידע, ויחד עם הידיעה יכול להזיק, או משהו כזה. עצם זה שיש ידיעה, הדבר שלא מובן מלכתחילה באופן התחלה, אמצע וסוף, אלא רק סוף דבר, ומכאן זה עלול באמת להזיק בצורות כאלה ואחרות. וטוב, כפי שאני למדתי, להשלים עם מה שכבר מסוכם, וטוב לא עכשיו לחשוב מה ולמה. ברגע שיש לך את זה באופן מסוכם, את הידיעה, תשמח בחלקך ואל תנסה לתרץ תירוצים כפי שיש היום במדע ובחשיבות במקומות לימוד, שהם אולי טובים באופן החיצוני, כאילו לא האופן הפנימי. טוב להיות עם מה שיש באופן שמבין על מה מדובר ומאיפה זה בא ואיך, אבל לא לדעת מה ולמה, כי ברגע שאתה עם חשיבה ודיבורים וסכמות ותרגולים איך ומה ולמה בעצם, זה כבר מעבר אדם חכם, הוא היה אדם לא שבעל ידע רחב מה, מי וכמה ולמה, אלא ידע מסוכם בינו לבין עצמו, מה בעצם יש וקיים, ולא עכשיו לפתח את זה של איזה כיוונים ואיך בעצם וכדומה. טוב לדעת לשמוח
סימה שבסופו של דבר אחרי הניסיון, לרוב זה בא, אתה יודע, ולא עכשיו לנסות ומדוע ולמה. וככה ביותי ילד אנרגטי יכול להיות בלילות באופן שאולי טוב לו לדעת אותם, יכול להיות שהרבה אנשים אנרגטיים בלילות הם לומדים, ועד גיל מבוגר, רק בגיל מבוגר הם מודעים לזה ש או יודעים בצורה כזאת או אחרת שלא סתם, שיש ידע שהם למדו, אבל זה לא אצלם בראש ביום יום, אלא באופן כאילו נשכח, רק בלילה זה נפתח כאילו, ובבוקר זה שוב נסתם. נשכח. וזה ידוע במדע באופן של מלקולות, שיש דברים שהם מתי שבזמן אמת אפשר כאילו לדעת אותם, ובסוף גם לסגור את הפתח של מה שהיה יחד שם ולעבור ליום יום, חיים סטנדרטיים, איך שאפשר לקרוא להם, ובהיותך מודע אבל לא יודע באופן מלא. אני רק זוכר, היו תקופות בעבר שהייתי, היו לי חשיבה, אבל רק באופן ראשיתי, שיש אנשים חכמים שהם בשקט, ואולי בזה כאילו, את זה אני אדע, אזכור, ואדע גם בחיים היומיומיים שיש אנשים כאלה, ועם זה להסתפק, אבל לא לדעת מה מעבר, מה באמת יש יחד עם מי. יכול להיות שמאחורי עומד אדם באמת דגול, כפי שזה נראה באופן היומיומי. אכן יש הרבה אנשים דגולים, איך שנקרא לזה, שהם גם לא רק באופן החיצוני אלא גם באופן הפנימי, איך שאפשר לקרוא לזה. כבר לא, או אני כבר כן, שמח במה שיש עימי, שלא הכל ידוע ויש גם מדוע. מצד שני, באופן הראשיתי, זה לא טוב להיות, לדעת, אבל לא לדעת מה מאחורי זה. אך ביותי אדם תמים, שיודע להתחשב, שיודע להסתפק למה שיש ולסמוך בחלקו, או יכול להיות שזה מה שלמדתי אני שמח במה ש עימי ו
שמח להקנות ידע חשיבתי ולמען הכלל שיהיה ידיעה למה שישנו, ויחד עם זה שיהיה ידיעה, ככה אני אומר, על פי, יכול להיות אחד מהמורים שלי העלה זאת, זה ברגע שיש ידיעה יש גם התחשבות ויש גם אחיזה למען הכלל ולא להפך. לפעמים דווקא באי הידיעה, אלא ידיעה רק לאחדים, למי שלא יודע הוא דווקא בגלל שהוא לא יודע והוא מודע שיש ידיעה, אז הוא לא מטיב. ואני אומר שיש לי, ואני עכשיו מעלה זאת שאני יש לי ידיעה, ואני גם מעלה זאת, אני לא מתבייש בזאת, אני אומר את זה באופן חשיבתי, יכול להיות חלק ממה שאני אומר זה כלל לא נכון או סביר מאוד שחלק נכבד, אבל העיקר זה שיהיה ידיעה מה שיש יחד איתי, ואני לא מתבייש בזאת שאני עם זאת. שמח לשתף, יוסי אלף.